הרמטכ"ל לשעבר גבי אשכנזי זכה היום לכבוד שרק מעטים זוכים לו בעודם בחיים, כשעיריית אור יהודה קראה רחוב על שמו. אבל ביום שאחרי פרסום טיוטת דוח מבקר המדינה ולפי הכשל בהתנהלותו בפרשת הרפז, עורר המהלך גם לא מעט ביקורת בקרב תושבים בעיר. רפי ברבירו מביא את הקולות. פחות מיממה לאחר פרסום טיוטת דוח מבקר המדינה על פרשת הרפז, הגיע הרמטכ"ל לשעבר גבי אשכנזי לאור יהודה לטקס חנוכת רחוב על שמו. אני רוצה שכולם ידעו, שום מסמך, לא בריסטול, לא קיר ואף לא עשן מסוך, יכול להסיר מעינינו את מה שעשה האיש הזה למען העם והמדינה. ועוד ראש העיר מעלל את פועלו של מי שעומד במרכזה של ביקורת נוקבת על התנהלותו בפרשת המסמך המזויף, לתושבי העיר דווקא מפריע סמיכות הזמנים בין האירוע לפרסום. כמו שיקראו פה על שם נשיא קצב, לא מקובל, בעיניי לא. הסיבה כנראה היא פוליטית לחלוטין, לתת שם לרחוב על שם בן אדם שחי, הוא צריך את הפוליטיקה, הוא צריך את הקידום מחירות. לא אוהבת את הרעיון, יש פה גם כיכר על שמו. בסוף יקראו גם לעיר פה, גבי אשכנזי. אשכנזי עצמו נשמע נינוח בנאום שלו, בו הגיב לראשונה בפומבי לטיוטת המבקר. אני, בניגוד לאחרים שאני שומע, לא חושב שיש פה סיבה להליצות או לשמחה. יש דברים שצריך לתקן אותם. כאמור, נגיב לדוח, נענה באופן ענייני, ובעיניי הדבר הכי חשוב זה להפיק את כל הלקחים. גם נציג האופוזיציה, חבר המועצה חנן בנימינוב, מוצא טעם לפגם בפעילותו של ראש העיר. סתם עשה ג'סטה, גם אשכנזי לא רצה את זה. הוא לא רצה את זה. מה שהוא רוצה הוא עושה, הוא דיקטטור. המאומה סביב הפרסום אתמול עדיין רחוקה מלהירגע, וקשה להעריך שרחוב על שמו של הרמטכ"ל ה-19 יוכל לצמצם בשלב זה את הנזק שנגרם לתדמיתו של גבי אשכנזי.